טוב, אז ערב טוב לכולם. שמי אוהד בנימיני, אני מדריך בבית ספר שדה עופרה של החברה להגנת הטבע. והשנה, כמו שאתם בטח יודעים, יצאנו בסדרת הרצאות משותפת גם לחברה להגנת הטבע וגם לקבוצת הפייסבוק בוטניקה לאוהבים, שמנהל אלי לבנה. והיום אנחנו בהרצאה השישית בסדרת ההרצאות, הרצאות פרחי החודש. אנחנו הולכים לפי החודש העברי ובעצם בכל חודש בוחרים את הנושא הבוטני שלו, או כמה נושאים בוטניים שלו. בין היתר אנחנו בוחרים גם צמחים שבהם אנחנו נתקלים הכי הרבה, ואותם אנחנו, הם הכי בולטים לנו באותו החודש. וגם צמחים שהם צמחים מיוחדים ונדירים, ואולי שווה לנסוע אפילו עד החרמון כדי לראות אותם. אז אנחנו מתחילים. ודווקא בחרתי להתחיל הפעם עם צמחים שהם צמחים מאוד נפוצים, מאוד מבלבלים גם, שנמצאים הרבה פעמים ממש באיזה שטח בור קטן שנמצא ליד הבית, או באיזה מעזבה, או גם בשדה, בחורשים וביערות, צמחים ים תיכוניים, לפחות כל אלה שפה. את כל הצמחים האלה, האמת, צילמתי אצלי מחוץ למשרד של הבית ספר שדה, אולי זה מראה כמה הצמחים האלה הם צמחים נפוצים, וזה מינים שונים של מקור החסידה וגרניון. בעצם שני הסוגים האלה, גם מקור חסידה וגם גרניון, שניהם שייכים למשפחה שנקראת משפחת הגרניים. זו משפחה לא קטנה שיש בה 800 מינים, ו-30 מתוכם גדלים מישראל, ממש מהחרמון ועד אילת. אז באמת משפחה חשובה, ורוב בני המשפחה הזאת שייכים, לפחות בארץ, לאחד משני הסוגים האלה, או מקור חסידה משמאל, או גרניון מימין. אנחנו לא נבלבל את הגרניון או את הגרניום בשמו הלטיני עם הצמח בגינון שאנחנו קוראים לו גרניום, וגם שייך למשפחת הגרניים, אבל השם הנכון שלו זה בעצם פלארגון, והוא צמח שמרכז הסוג שלו מגיע בעצם מדרום אפריקה. ובחלקים היותר צפוניים של כדור הארץ יש לנו את הסוג גרניון, שגם לא בישראל יש כמה נציגים נפוצים ומכובדים. אז למקור חסידה, אנחנו קוראים מקור חסידה בגלל הפרי שלו, שהוא בעצם 5 זרעים שמחוברים אחד לשני ונראה ממש כמו ראש במקור של חסידה, וכשהפרי הזה מתייבש הוא מתחלק לפרודות בעצם, וכל פרודה כזו נושאת זרע, ומפיצה את עצמה, אנחנו אולי נראה את זה בשקופית הבאה. מעניין להגיד שדווקא הסוג גרניון נקרא, שמו המדעי נקרא דווקא על שם האגור, אז בעברית אנחנו קוראים למקור חסידה בגלל שהפרי מזכיר מקור של חסידה, והשם המדעי של הצמח הזה בכלל נקרא בגלל שהפרי הזכיר להם אגור, כמעט אותו דבר. וששת המינים שנמצאים פה הם מינים מאוד מאוד נפוצים, שנמצאים ממש בכל פינה, אז אולי נתחיל עם הגרניונים, ונגיד על קצה המזלג את ההבדלים ביניהם, ואיך מזהים אותם. אז כולם מגובה האדם יכולים מאוד לבלבל, אבל כשאנחנו מסתכלים עליהם מקרוב, זה צמחים לא גדולים, אבל כשאנחנו מסתכלים עליהם מקרוב, אנחנו רואים את ההבדלים נהדר. אז גרניון הארגמן יש את העלה הזה, שהוא עלה שמחולק לאונות, ואי אפשר להתבלבל איתו, הוא לא דומה לאחד מהעלים האחרים של הגרניונים החד שנתיים שיש לנו, או לפחות של הנפוצים בהם. לאחר מכן יש לנו שני גרניונים שיש להם עלים מאוד מאוד דומים, עלים דמויי כליה, אבל אחד מהם יש כותרת עם שסע בכל עלי כותרת, וזה הגרניון הרך, ומתחתיו אחד שאין לו שסע כזה, וזה הגרניון העגול. ואם אנחנו מסתכלים משמאל על מקורי החסידה, אז אנחנו רואים כאן את שלושת המינים, עוד פעם, שלושת המינים הכי נפוצים שיש, למעלה מקור חסידה חלמיתי, שהעלה שלו נראה קצת כמו עלים של חלמית, מתחתיו מקור חסידה גזור, שבדרך כלל הפרח שלו יהיה גם כן פרח קצת יותר בהיר, והעלים שלו מאוד מאוד גזורים, מאוד מאוד גזורים, ומתחתיו מקור חסידה מצוי, שהעלים שלו קצת פחות גזורים. ואלה באמת שלושת המינים הנפוצים, אפילו באיי תנועה לפעמים שנוסעים בכביש. והנה הבטחתי שאני אראה תמונה של פרודה אחת של מקור חסידה, במקרה הזה מקור חסידה גדול, איך שהיא נתקעת בקרקע ומפיצה את עצמה, אז בעצם כשהמלען הזה או המקל הקטן הזה, שאליו מחובר בחלק התחתון הזרע, ניתק מהצמח, בעצם מהמקור, מהפרי הזה שנראה כמו ראש של חסידה, הוא מסתלסל ובעצם תוקע את ה...
את הזרע בקרקע. אפשר לראות פה שני זרעים כאלה, לאחד מהם כבר נשבר המקור, והשני עדיין מראה יפה את המקור הזה. וזה לא משהו שנדיר לראות, זה משהו שצילמתי בכניסה לאיזה שמורת טבע, אבל ליד החנייה דווקא לא צמח נדיר, ולא תופעה שקשה לראות שיוצאים החוצה. בימים אלה מתחילים לפרוח אירוסים, במיוחד אירוסי ההיכל שאנחנו רצים לראות אותם, אירוס הארגמן בעיקר פורח בימים אלה, וגם אירוס הגלבוע ואירוס שחום תכף יתחילו לפרוח, ועל אירוס ההיכל אנחנו נדבר בהרצאה של החודש הבא, והיום אני דווקא רוצה לדבר על אירוסים, קראתי להם חצי בצחוק אירוסי הלא היכל, אבל אני רוצה לדבר היום על כמה מינים של אירוסים שפורחים בימים אלה, ודווקא לא שייכים לקבוצה המפוארת הזאת של אירוס ההיכל. ובואו נתחיל עם הימני, אירוס הביצות, שהוא צמח יחסית נדיר בישראל, בסכנת הכחדה, כמו רוב האירוסים, והוא צמח בעצם של אדמה בוצית וכבדה, שהופכת להיות חצי מוצפת ומאוד מאוד בוצית בחורף, ומתייבשת לגמרי בקיץ, או כמעט לגמרי בקיץ, ולמעשה הצמח הזה נכחד מרוב האתרים שלו שהיו במישור החוף, הוא שרד קצת בצפון מישור החוף, באזור נחל אלכסנדר, ובעוד כמה נקודות, קצת בעמק ישראל, והאוכלוסיות הכי יפות של הצמח הזה נמצאות ברמת הגולן. אולי האתר הכי יפה של הצמח הזה, זה החונוב ברמת הגולן, ושווה לקפוץ לשם בימים אלו לראות את הפריחה של הצמח גם נדיר וגם יפה הזה. משמאל אנחנו רואים את אירוס טוביה, שנקרא על שם הבוטנאי טוביה קושניר, שנפל בשיירת הל"ה בתש"ח, ואסף אותו לראשונה בנגב בשנת 1943. והצמח הזה הוא בעצם אנדמי, גדל רק בהר הנגב, וגם בהמון ובמואב. הוא כנראה התמיין מהאירוס הבא שנראה, וכבר הזכרנו אותו בהרצאות הקודמות, מהאירוס הארץ ישראלי, שבאמת מאוד דומה לו. מלבד זה שהאירוס הזה הוא קצת גבוה יותר, ועוד כמה סימנים נוספים שלא נתעמק בהם, לא נתעמק בהם עכשיו. אז אלה שני אירוסים יחסית נדירים שפורחים עכשיו. אירוס טוביה ממש בשיא פריחה בימים אלה בהר הנגב, במיוחד בהר הנגב הגבוה. וזה אירוס שהזכרנו כבר, והוא פורח כמעט בכל החבל הים תיכוני. הוא האירוס הכי נפוץ בישראל, או לפחות אחד מהנפוצים שבהם. אירוס ארץ ישראלי. שפורח מגוון של לבן, דרך צהבהב ועד תחול. יש לו הרבה עלים יחסית, והם רחבים וקשתיים. אמרנו את זה בניגוד לאירוס הסרגל, שהזכרנו לפני כמה הרצאות. ואם נגיד כמה מילים על אירוסים, למרות שאנחנו עוד נרחיב עליהם בהרצאה הבאה, אז האירוסים שייכים למשפחת האיריסיים, וכבר הכרנו כמה נציגים בהרצאות הקודמות, למשל את הרומוליאות, שגם הן פורחות עכשיו, ובכלל הסוג איריס שהוא אחד מסוגי הפרחים היפים ביותר ומשמש גם בגינון וגם בזרים וגם כמובן חובבי טבע רצים לראות אותו בכל הארץ ובכל העולם, נקרא על שם אלת הקשת בענן שנקראת איריס. אז הקבוצה הגדולה הזאת שיש בה לא מעט מינים מחולקת בעצם לכמה תתי קבוצות, שאחד מהם אירוסי ההיכל שעליהם נדבר בשבוע הבא, אבל יש קבוצות נוספות ואליהם שייכים האירוסים שדיברנו עליהם היום. אז לא חוכמה גדולה להכיר דווקא את הצמחים הכי יפים והכי נדירים, דווקא אולי יותר חוכמה להכיר את הצמחים הנפוצים שנמצאים כמעט בכל פינה ממש, וכמעט אף אחד לא יודע את השם שלהם. אז יש כאן שני צמחים כאלה ששייכים למשפחת המצליבים, למשפחה של החרדה למשל ושל הקרוב, וזה באמת שני צמחים זהירים, וגם הפרח שלהם זהיר ובקושי אפשר לזהות שהם בני משפחת המצליבים. ובואו נתחיל מהימני, שהוא צמח מאוד נפוץ, סופר נפוץ בארץ, נקרא ילקוט הרועים, והוא נחשב לאחד מהצמחי המעזבות הכי נפוצים בעולם, ממש צמח נפוץ מאוד ברמה העולמית. אז הפרחים שלו הם לבנבנים ונראים כמו שום דבר בערך, אבל כשמסתכלים על הפרי, בעיקר בהגדלה כמו שאפשר לראות במרכז, אפשר לראות את הצורה המיוחדת שלו, צורת לב, והוא נקרא ילקוט הרועים, כי אולי ילקוט של רועי צאן נראה ככה, אני לא יודע. והצמח השני שנמצא מצד שמאל הוא גם צמח נפוץ, בדרך כלל קצת יותר צמוד לקרקע ופחות גבוה,
התמונה השמאלית צולמה בהגדלה גדולה, ולצמח הזה קוראים חופניים. בעצם, אם נסתכל על הפרי, אז אפשר לראות את הצורה המעניינת שלו, שגם קצת מזכירה לב, אבל היא נראית כמו שני חופנים, בעצם שני חופנים של ידיים, חופן אחד, חופניים, זה שני חופנים שצמודים זה לזה, וזה המקור של השם של הצמח הזה. והצמח הזה הוא באמת צמח זעיר, שנפוץ מאוד בכיסי סלע, במקומות שהאדמה בהם קצת רדודה, מאוד מאוד נפוץ בחבל הים תיכוני, ובשני הצמחים האלה, כמו בכמעט כל בני משפחת המצליבים, יש שני תכונות שאנחנו יכולים לזהות ולהכיר אותם גם מצמחים אחרים במשפחת המצליבים. אחת מהם קצת יותר מוכרת והשנייה קצת פחות, והיותר מוכרת זה הריח שלהם והטעם שלהם. לרוב בני משפחת המצליבים יש עלים בטעם חריף או טעם קרובי, וגם לצמחים האלה יש עלים, ובכלל כל חלקי הצמח הם כאלה. ועוד דבר שיש בצמחים האלה, במיוחד בילקוט הרועים, זה גם מה שעשה אותו לצמח כל כך נפוץ, שבאמת נמצא בכל פינה, זה העובדה שהתפרח, הגיבול הפריחה, הוא לא מסיים. זאת אומרת, שיש צמחים שבעצם כשהניצנים מלבלבים מצמח האם, אז מספר הפרחים הוא קבוע. 15 או 20 פרחים, והמספר הזה לא יכול להשתנות. ואצל בני משפחת המצליבים, כל עוד התנאים טובים, המספר הזה יכול להשתנות, ובעצם ככל שלצמח יהיה משאבים מספיקים, או כמעט ככל שיהיה לו משאבים מספיקים, התפרחת שלו לא תסיים, והוא כל הזמן יוציא עוד ועוד פרחים, וכמובן בעקבותיהם יוציא עוד ועוד פירות. צמח שחובה להכיר, ציפורנית מצרית, אולי הציפורנית המוכרת והנפוצה ביותר, בעצם הסוג ציפורנית, הוא סוג גדול מאוד, יש לו הרבה נציגים בארץ, מעל 40 מינים של ציפורנית, וזה בעצם הסוג השלישי בגודלו בארץ, אחרי הקדד והטינטן. הזכרנו בהרצאות שונות שלקדד בעצם יש 55 מינים בארץ, אולי אפילו יותר. אז הציפורנית, הסוג ציפורנית הוא הסוג השלישי בגודלו, יש מעל 40 מינים, והציפורנית המצרית, אמרנו, היא המוכרת ביותר, היא לפעמים מבלבלת אותנו עם הקרמלית הנאה, ששייכת בכלל משפחה אחרת, במשפחת המצליבים, אבל כאן אנחנו רואים צמח במשפחת הציפורניים עם חמישה עלי כותרת, והצמח הזה הוא באמת מאוד מאוד נפוץ, כמעט בכל החבל הים תיכוני, גם חודר קצת למדבר, והצמח הזה ממש יוצר מרבדים, בעיקר באזורים חקלאיים, מתחת לכרמי זיתים וכרמי ענבים, אבל לא בכלל, גם בכל מיני שדות שמעובדים בשיטה מסורתית, ובעצם הצמח הזה נובט מאוד מהר ופורח מאוד מהר ומפזר זרעים מאוד מהר עוד לפני שבעצם בחקלאות המסורתית חורשים את חריש החורף, ולכן הצמח הזה הוא כל כך נפוץ באזורים שיש בהם שדות חקלאיים שמעובדים בשיטה מסורתית. הצמח הזה מואבק בעיקר על ידי זבובים שיש להם חדק ארוך ומסוגלים להחדיר אותו ולהיכנס לתוך הפרח הזה. ועוד צמח כזה, זה ציפורני חתול, ציפורני חתול מצויות, אולי חלקכם מכירים אותם בשם קלנדולה, הרבה פעמים שואלים אותי למה קוראים לצמח הזה ציפורני חתול, ואיפה הציפורניים של החתול, אז אפשר לראות אותם כאן אולי בהגדלה שצילם נוגן, בפרי הזה, שיש לו כמה סוגים של זרעים, כאלה שהם קצת יותר משוננים, בעיקר במרכז, ובהיקף זרעים שהם קצת יותר עם מקור ארוך. והצמח הזה גם יוצר מרבדים, ממש יוצר מרבדים, גם באזורים שהם עם שדות חקלאיים וגם, ובכלל לא רק, והוא שייך למשפחת המורכבים, ובמרכז יש פרחים שהם פרחים צינוריים, ובהיקף יש פרחים שהם פרחים לשוניים, כמו בהרבה מבני המשפחה הזו, ולפעמים פרחי הפרחים של המרכז, הפרחים הצינוריים, מקבלים גוון חום כזה, וזה סימן זיהוי טוב בשטח לצמח הזה. והנה כמה צמחים שהם צמחים גם סופר סופר נפוצים, שנמצאים באמת בכל פינה, לפחות רובם, לפחות בחבל הים תיכוני, ולא כולם מכירים אותם, ושווה מחר סתם שמסתובבים, אפילו לא בשטח, לפעמים בשוליים של איזה גינה ציבורית, ללכת ולחפש אותם. ונתחיל מהימני, מהסוג ורוניקה, שנקרא על שם מישהי בשם ורוניקה, שהגישה לישו בד לניקוי הפנים שלו. אז אולי הכי מוכרת זה המין העליון, ורוניקה סורית, שנקראת ורוניקה סורית כי היא תוארה על המדע בעצם מסוריה, ואני מכיר כמה אנשים שמאוד כועסים
על זה שעל הצמח הזה לא קוראים ורוניקה ארץ ישראלית או ישראלית בגלל הפרח הכחול לבן שלה. והצמח הזה הוא באמת צמח מאוד נפוץ, ואנחנו מכירים אותו אולי הכי טוב מהמרבדים שהוא יוצר, לפעמים מרבדים כחולים יפים, בעיקר ברמת הגולן, אבל לא רק. ובחלק התחתון יש לנו עוד שני מינים של ורוניקה, שהם מינים אולי קצת פחות מוכרים, מימין ורוניקה לבנה ומשמאל ורוניקה מבריקה, אלו שני מינים, הוורוניקה המבריקה היא קצת יותר קטנה, שני מינים שממש נמצאים בכל פינה, בשוליים של גינות ציבוריות הרבה פעמים, או מסתרגים קצת בין סלעים ודרדרות, אז שווה להכיר את הסוג ורוניקה ששייך למשפחת הלחכיים. ומשמאל, צמח סוג אחר משפחת הזיפניים, הסוג נונע, שממש נמצא עכשיו בסי פריחה, ואפשר לראות אותה פזורה בכל החבל הים תיכוני, בין סלעים ומתחת לקרמים ובהרבה מקומות אחרים. אז למעלה יש לנו את הוורוניקה הקהה, ומתחתיה את הנונע הקהה, ומתחתיה את הנונע הקרסנית בלבן, ויש מינים נוספים קצת פחות נפוצים. הסוג אלקנה הוא סוג מעניין וחשוב במשפחת הזיפניים, שיש לנו נציג אחד ממנו במישור החוף, ונציג אחד ממנו בהר המרכזי, לא רק בהר המרכזי, בעצם בהרים ובשפלה ובאזורים שהקרקעות בהם הם יותר גירניות. ובואו נתחיל, או נדבר בעיקר על אלקנת הצבעים, שנקראת ככה בגלל שמהשורשים שלה השתמשו לצביעה. בעצם בשורשים שלה יש חומר שהוא חומר צבע, שהוא צבע אדום, ששימש גם לצביעה של בדים, וגם לצביעה של צמר, וגם לצביעה של עץ, ועוד דברים. ובעצם השם של הצבע שמופק מהאלקנה הוא אלקנין, על שמה של האלקנה. והשם בערבית של הצמח הזה זה חינת אלרור, שזה בעצם חינת המחשפה, בגלל, עוד פעם, בגלל הצבע האדום הזה. וגם גלגול השם אלקנה זה בעצם גלגול של המילה אל חינה. אז זה מקור השם. אז אלקנת הצבעים היא מין הרבה יותר שרוע, בכלל הצמח הזה הוא לא גבוה, אבל אלקנת הצבעים היא ממש צמח שרוע של חולות משיעור החוף. למי שקופץ לראות את אירוס הארגמן, אז כמעט בכל אתר של אירוס הארגמן יש גם אלקנת הצבעים, או לפחות בהרבה מהם. ומימין אנחנו רואים את האלקנה הסמורה שיותר נפוצה בקרקעות גירניות, עם פרח קצת יותר גדול, ולא גדלה במישור החוף, לפחות לא ממש על חולות מישור החוף. ומשמאל אנחנו רואים באלקנת הצבעים גם את הלוע הכתום צהוב הזה של הפרח, מה שלא קיים או לא בא ממש לידי ביטוי באלקנה הסמורה. תורמוס הערים, זה תמונות עדכניות שצולמו היום ליד חמדת בבקעת הירדן. טיילנו שם היום עם קבוצה שהדרכנו, ומחר נדריך קבוצה בגבעת התורמוסים. אז עוד אחד מהצמחים שאנחנו נוהגים לרוץ אחרי הפריחה שלהם בכל מיני מוקדים, בכל מיני מוקדים ברחבי הארץ, גם בנחל תבור ובעוד מקומות. ותמיד מספרים על התורמוס שאם נסתכל בהגדלה, נראה שהפרחים התחתונים הם מקבלים גוון סגלגל, והעליונים היותר צעירים, אלה שנפתחו יותר מאוחר, אנחנו רואים שיש את הקטם הלבן הזה. תמיד סיפרו שזה קורה אחרי ההאבקה, אבל זה לא נכון, זה בעצם קורה תוך כדי ההזדקנות של הפרח, הגוון שלו הופך להיות סגול. והצמח הזה בעצם לא מציע צוף, הוא מציע רק אבקה והרבה אבקה, ודבורים באות לאסוף את האבקה הזו. וכולנו מכירים את העלה הפתוח, דמוי כף יד מאוד יפה של התורמוסים, שקל לזהות גם בלי שהצמח הזה פורח, והעלים האלה עוקבים אחרי השמש, ובשמש החורפית שלא תמיד קיימת כמו שהיינו רוצים, זה עוזר להם לתפוס יותר שמש ולעשות יותר פוטוסינתזה. אז הזרעים של התורמוס הם זרעים ממש, ממש ענקיים, בדרך כלל, לא בדרך כלל, בעצם זה הזרעים הכי גדולים בארץ של בני משפחת הקטניות, ואנחנו מכירים את התורמוס שלפעמים מוכרים בצידי דרכים או בכל מיני שווקים לאכילה, שמופק ממין תרבותי של תורמוס, ובכלל הזרעים של התורמוסים הם רעילים וצריך לבשל אותם כמה פעמים לפני שאוכלים אותם. אז זה תורמוס הערים שכולנו מכירים, גם משדרת ההר וגם
מקומות אחרים. והנה עוד כמה מינים של תורמוסים. אל תתייחסו רגע לתמונה הימנית המאוד מרשימה של תורמוס, של התורמוס המפלצתי הזה. ובואו נכיר רגע עוד כמה מינים של תורמוסים שגדלים בישראל. אז משמאל תורמוס צהוב, מימינו תורמוס ארץ ישראלי, מתחתיו תורמוס צר אלים, ומשמאלו תורמוס סעיר. ואלה כולל תורמוס הערים, אלה מיני התורמוסים שיש לנו בישראל. יש עוד מין אחד נדיר שאני לא רוצה להתייחס אליו כרגע, וחוץ מתורמוס הערים, כל שאר המינים בעצם לא גדלים באזורים שיש בהם גיר, הם גדלים רק במישור החוף, רק במישור החוף ובגולן, על קרקעות שהן לא גירניות. וזה כי התורמוסים הם צמחים קלציפובים, צמחים שונאי גיר, שלא מוכנים, חוץ מתורמוס הערים כמובן, שלא מוכנים לגדול על קרקעות שהן גירניות. וכשאנחנו מסתכלים למשל על התורמוס הסעיר, או על התורמוס הצר אלים, אנחנו מגלים שהם פורחים גם במישור החוף וגם בגולן, ובעצם מדלגים על כל שדירת הער המרכזי, ובעצם... או שדרת הער בכלל, גם הגליל, ופתאום אנחנו מוצאים אותם עוד פעם בגולן, וזה נורא מעניין. אז אלה המינים הקצת פחות מוכרים, שחלקם גם בסכנת הכחדה, צריך להגיד. ומימין אנחנו רואים תורמוס מפלצתי וענק, ואנחנו מאוד מתרגשים מהמופע היפה הזה של תורמוס הערים בכל מיני מוקדי פריחה בארץ, אבל למעשה הסוג תורמוס מראה כמה מינים יפהפיים ומדהימים ורב שנתיים. בעצם, כל המינים שלנו בישראל, של מיני התורמוס, הם חד שנתיים, אפשר לקנות את הזרעים שלהם, למשל מהגן הבוטני בגבעת רם, ולזרוע, וצומחים לנו מהם פרחים יפים, אבל כל שנה אנחנו צריכים לזרוע אותם מחדש. ובעולם יש מיני תורמוס שהם מינים רב שנתיים, וזה מראה דבר מעניין, שישראל היא מדינה מאוד עשירה יחסית במינים חד שנתיים, כאלה שמשלימים את מחזור חייהם תוך שנה אחת או פחות. וזה בגלל שהמדינה שלנו היא מדינה יורשנית, ובעצם קשה מאוד לשרוד פה את הקיץ. ולכן הרבה צמחים, 1,300 מינים בישראל, מעדיפים להיות מינים חד-שנתיים שעוברים את הקיץ בצורה של זרע, עד הדור הבא. ובאזורים שהם יותר גשומים בעולם, בהם האקלים הוא קצת יותר נוח ופחות קוטבי, שיש בו קיצוניות כל כך גדולה בין הקיץ לחורף, רוב המינים מעדיפים להיות רב-שנתיים. כלנית מצויה, אחד הצמחים הכי מוכרים, שממש נמצאת בסי פריחה עכשיו, תלוי כמובן איפה בארץ. פרח חורפי קלאסי שנסגר בלילה בעצם כהתאמה גם לגשם ולטל, שלא יפגע בעצם בעברי הפרח. ובשנים האחרונות, בעשורים האחרונים, אנחנו רצים אחרי המרבדים האלה שנמצאים בנגב המערבי, וזו שאלה גדולה, למה פתאום צצו כמויות כאלה של כלניות בנגב המערבי, כנראה בגלל הגברת ראייה שיש באזור הזה, בעצם בקר וצון לא כל כך אוכלים כלניות, ואז כשיש הרבה ראייה הן מקבלות יתרון על גבי צמחים שכן נאכלים ומתרבות בצורה יותר חזקה. אז הרבה פעמים אנחנו מבלבלים גם בין הכלנית לבין עוד כמה מינים שהם מאוד מאוד דומים לה, ועכשיו רגע נעמוד על ההבדלים ביניהם. אז המינים הם בעצם כלנית מצויה, ואנחנו מזהים אותה בזכות החפים האלה, שנראים כמו עלים של פטרוזיליה, אולי באמצע הגבעול, והמין הדומה לה יותר זה הנורית. בעצם אנחנו רואים תמונה מהצד התחתון של הנורית, ואנחנו רואים שיש לה עלי גביה שצמודים מהצד התחתון לעלי הכותרת, אז בעצם יש לנו פה סימן שדה שהוא סימן שדה קל. אם יש עלי גביה, אנחנו בנורית, ואם אין עלי גביה, אז אנחנו בקלנית, ואם אנחנו רוצים לוודא את זה, אז אנחנו יכולים לרדת קצת עם הגבעול ולהסתכל שיש עלי פטרוזיליה באמצע, וזה יעזור לנו לזהות. לקלנית ונורית יש בדרך כלל 5 עלי כותרת ומעלה, ולעומת זאת לפרגים יש רק 4 עלי כותרת, בכלל במשפחה, בכלל בסוג פרג ופרגה, שהם שני סוגים שיכולים לבלבל אותנו לפעמים קלניות ונוריות, אז אנחנו רואים 4 עלי כותרת בלבד. ואחרון חביב זה הצבעוני שאין מה להתבלבל איתו, כי גם העלים שלו וגם העלי כותרת שלו הם מחודדים. אז אם העלי הכותרת או העלים בכלל או גם וגם מחודדים, אז אנחנו בצבעוני. אז אני אחזור שוב לטובת מי שלא מכיר על ההבדלים בקצרה. עלי פטרוזיליה ובלי עלי גביה, כלנית מצויה.
עלי גביע שצמודים מהצד התחתון כמובן של עלי הכותרת נורית, נורית אסיה. אם יש לנו רק ארבע עלי כותרת ולא יותר, זה אחד ממיני הפרג, ואם עלי הכותרת מחודדים בראשם, אז אנחנו בצבעוני. אבל בכל זאת יש כמה דברים שהם כן משותפים לכל המינים האלה. ואחד הדברים שמשותפים לכל המינים האלה זה שכולם פורחים באדום, ובעצם ברוב העולם פרחים שפורחים באדום מואבקים על ידי ציפורים. תחשבו למשל על ההיביסקוס שיש לנו בגינות, פרח ענק ואדום, או על ארנוג השיטים שאנחנו מכירים מהמדבר, שהוא צמח טפיל למחצה ומואבק על ידי ציפורים. והפרחים האדומים הגדולים האלה שמואבקים על ידי ציפורים בדרך כלל מציעים להם המון המון צוף. אז הדבר הראשון שמשותף לכולם זה שכולם אדומים. הדבר השני שמשותף לכולם, שלכולם יש פרח גדול ואדום. אז אמרנו שבדרך כלל ציפורים רואות טוב את הצבע האדום, אבל בכלל הפרח הוא מאוד מאוד גדול, זה הדבר השני. הדבר השלישי הוא שלכולם יש מרכז שחור, לפעמים המרכז השחור הזה הוא בעצם אברי הרבייה של הצמח, כמו בקלנית ובנורית, ולפעמים הקטם השחור הזה, הוא ממש קטם שיש על עלי הכותרת, כמו בצבעוני ובפרג. והדבר האחרון והאולי מפתיע של שיש בכל ארבעת הסוגים האלה, או ארבעת המינים האלה יותר נכון, זה שאין להם צוף בכלל. הם לא מציעים צוף בכלל, ומי שמאביק אותם, תכף נראה מי זה, צריך לנסות ולחפש, איזשהו גמול אחר כדי להגיע לפרח. ושאנחנו מחפשים אם מאביק את הקבוצה הזאת, גם קלנית, גם נורית, גם פרג וגם צבעוני, אנחנו מוצאים את החיפושיות האלה שנקראות אמפיקומה או גלפירית, בשם היותר מעודכן שלהם, ואלה חיפושיות, חיפושיות פרחים ממשפחת הזבליתיים, כמו ממש חיפושיות הזבל, אפשר לקרוא להם חיפושיות הפרק, עדיף להשתמש בשם היותר מקצועי שהוא גלפירית, ויש כמה וכמה מינים בארץ, לא מעט, ולכולם יש את הגוון המטלי הזה, בכל מיני גוונים, מירוק, דרך צהוב, זהב, כסף, סגול, והן מאוד מאוד יפות, ובעצם הן לא באות לפרח בשביל צוף, הן באות לפרח גם כדי לאכול קצת מהמצעית של הפרח, מהחלקים הבשרניים שנמצאים במרכז הפרח, גם לאכול אבקה, וגם, ואחד הסיבות העיקריות זה כדי למצוא פני זוג ולהזדווג. ואפשר לראות משמאל את ההזדווגות של שניים מהחיפושיות הללו. ובעצם הפרח הוא גדול ורחב, כי לחיפושיות הן אומנם מעופפות, אבל לא מעופפות טובות במיוחד, וזה מקל עליהן את הנחיתה. זה בעצם איזשהו משטח נחיתה אחד גדול, והן שורצות בפרחים האלה ואפשר ללכת ולחפש אותם, הן גם ישנות בפרחים האלה הרבה פעמים. עוד דבר שאנחנו רואים הרבה זה שהרבה פעמים, גם רואים את זה יפה בשני התמונות האלה, שעלי הכותרת שרוטים, הן בעצם שורטות את עלי הכותרת, אולי כדי למשוך על הגוף שלהם רעלים שנמצאים בפרחים האלה, אז זו שאלה מעניינת, אבל זה כן משהו שאנחנו רואים אותו הרבה. אז הזכרנו קצת, דיברנו קצת על פרחי קערה אדומים, ומי שעשה לנו סדר בנושא הזה זה אבי שמידה. כמובן, אפשר עוד לקרוא ולראות הרצאות נוספות בנושא הזה, זה היה רק על קצה המזלג. וכל חודש אנחנו בעצם מנסים לקחת, אם נעבור לנושא הבא, אז כל חודש אנחנו בעצם מנסים לקחת איזשהו תחום אחר בבוטניקה ולעשות בו סדר קצת, או להרחיב עליו קצת. והפעם זה יהיה גיאופיטים, צמחים, בעלי איבר הגירה, רב שנתי ותת קרקעי. ואת הגיאופיטים האלה אנחנו יכולים לחלק לכמה קבוצות. לפעמים אנחנו קוראים לגיאופיטים פשוט צמחי בצל ופקעת, למרות שיש סוגים נוספים ותכף נראה. אז אם אמרנו צמחי בצל ופקעת, אז תכירו מימין את הבצל הכי גדול במזרח התיכון, הבצל של החצב המצוי, שנקרא בערבית בצל אל בוצל, שזה בצל הבצלים, הבצל הכי גדול שיש לנו לפחות באזור, ובצל הוא מחולק לגלדים גלדים, שזה שכבות שכבות, ממש כמו בצל שאנחנו קונים בסופר, שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה, והדבר הזה הוא בעצם גלגול של התאבות של העלים של הצמח. עוד צמחים, אם נגיד עוד צמחים שיש להם בצל, אז למשל לחצבים, לשומים, לנרקיסים, לחבצלות, אלה צמחים גיאופיטים בעלי בצל. איבר הגירה התת-קרקעי הגיאופיטי הוא פקעת,
למשל לרקפות יש פקעות, ותכף נראה עוד דוגמאות. אחד הגיאופיטים או אחד הקבוצות, אחד מקבוצות הגיאופיטים שיש להם הרבה פעמים פקעות, זה סחלבים. והנה פקעת של סחלב, שצילם נוגן, אני לא יודע איזה סחלב הוא צילם פה, אבל הפקעות של הסחלבים הזכירו לאנשים בימי קדם צורה של אשח, ולכן השם של הסחלבים זה אורכיס, שזה בעצם אשח. אז הנה שני קבוצות מרכזיות של גיאופיטים, גם בעלי פקעות וגם בעלי בצלים. יש עוד כמה סוגים, למשל ציצת שורשים, שזה קבוצה של שורשים מעובים כאלה, כמו שאפשר לראות פה משמאל, ואם הזכרנו אירוסים מקודם, אז לחלקם, במיוחד לאירוסי האחל, יש קנה שורש, או קנה שורש מעובה, אפשר למצוא את זה גם בשם הזה, שזה מה שאפשר לראות פה בתמונה הימנית, וזה בעצם נראה קצת אולי כמו איזה שורש זנגביל כזה, שזוחל מתחת לפני הקרקע, וזה מה שיש לרוב אירוסי האחל. אז בישראל יש לנו לא פחות מ-290 מינים של גיאופיטים, מתוך 2,900 מינים של צמחים, זה המון המון, זה 10%, וזה עוד פעם, אם קצת דיברנו על חד שנתיים ורב שנתיים היום בהרצאה, זה בעצם בגלל שהמדינה שלנו היא מדינה שיש בה חצי עונה שהיא עונה לחה, העונה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, וחצי עונה שהיא עונה יבשה, והרבה מהצמחים האלה מעדיפים לעבור את העונה היבשה בצורה של פקעת, בצל או איבר הגירה אחר, מתחת לפני הקרקע, שיש בו ניצן התחדשות, ובעצם להתחדש מתוכו בשנה הבאה. אז הצמחים האלה לא מתים כל שנה, אלא בעצם הם בני חלוף. כל החלק העל-קרקעי שלהם, בדרך כלל כולו, נעלם מעל פני הקרקע, כמו החצב או כמו הרקפת למשל, ומהאיבר הגירה התת-קרקעי הזה, לא משנה אם זה בצל פקעת או איבר הגירה אחר, הם מתחדשים כל שנה מחדש, והאיברים האלה יכולים לחיות עשרות ואפילו מאות שנים, כמו הפקעות של הרקפת שסיפרנו בהרצאות הקודמות, שיכולה להגיע אפילו לגיל של 200 שנה, שזה המון. אז בואו נראה כמה דוגמאות. אז הנה גיאופיט בעל פקעת, גביונית הלבנון, גם היא מתחילה לפרוח בימים אלה. בדרך כלל הגוון של הפרחים שלה הוא בצבע קרם, או קרם לבנוון, ויש לנו כמה אוכלוסיות, בעיקר האוכלוסייה סביב תל ערד, שאנחנו מכנים אותה גביונית ערבית, פורחת בצבע סגול כהן נורא יפה, סגול חום, אז באמת אחד הצמחים היפים שיש. הגביונית היא בעלת פקעת, פקעת יחסית גדולה, והיא נקראת גביונית מלשון גביע, בגלל הפרח ההפוך הזה שמזכיר צורה של גביע, וגם השם הלטיני שלה הוא פריטילריה, שזה בעצם פריטילוס, זה גביע המשחק שהיו מערבבים בו את הקוביות כדי שה... תוצאה של הקוביות, קוביות המשחק, תצא הוגנת, מערבבים אותה בגביע, וזה מה שהזכיר לה, למי שנתן את השם לגביונית, את הפריטילריה, את הפריטילוס. משמאל אנחנו רואים את אחד הגיאופיטים הנפוצים. היום שטיילתי ליד חמדת, ראיתי מרבדים עצומים של הצמח הזה, או גבעות שלמות שמכוסות בצמח הזה, שנקרא עירית גדולה, בטח כולכם מכירים, ולה יש ציצת שורשים, הציצת שורשים שראינו פה משמאל למעלה הוא של עירית גדולה, וזה אחד הגיאופיטים הנפוצים בארץ, ממש מכסה מדרונות שלמים, במיוחד באזורים שהם אזורים מוכי ראייה. הצון והבקר לא אוכלים את הצמח הזה, ושוב, קצת כמו קלניות לפעמים, איפה שיש לחץ של ראייה הוא מקבל יתרון, ולא אוכלים אותו, וככה הוא יכול להתרבות יותר. יש חרק אחד שכן אוכל אותו, אולי יותר, ואני לא מכיר, אבל פשפה שנקרא רח כנף העירית, ואפשר הרבה פעמים למצוא אותו על העלים של העירית הגדולה. הנה גיאופיט עם קנה שורש, אירוס הארגמן, שפורח ממש בימים אלה, והוצאנו כמה סיורים השנה אפילו לראות אותו. אז אירוס הארגמן, אחד הפרחים היפים, גדל במישור החוף, צמח בסכנת הכחדה בישראל, שהאוכלוסיות שלו רק הולכות ומצטמצמות בגלל שהוא גדל באזור הכי צפוף במדינת ישראל, שזה מישור החוף. ומשמאל, דבורנית שפורחת עכשיו, התחילה לפרוח עכשיו בשבועות האחרונים, ואנחנו נראה אותה עוד פורחת לתוך האביב, שנקראת דבורנית דינסמור, ולה יש פקעת, ואם הזכרנו עוד גיאופיט בעל פקעת, אז הזכרנו את הרקפת למשל. אז דיברנו קצת על גיאופיטים, וממש לקראת סיום, עוד שני צמחים שפורחים בימים אלה, ויש להם תכונה אחת משותפת, וזה פרחים שיש להם דגל, או צמחים שיש להם דגל בראש גבעול הפריחה או התפרחת, ושניהם במקרה הזה שייכים למשפחת הספטניים,
והימני הוא אזוביון דגול, והשמאלי הוא מרווה דגולה, ולשניהם יש תכונה משותפת, הם מפתחים את הדגל הזה בראש גבעול הפריחה, וזה בעצם קבוצה של עלים צבעוניים שמגבירה את הפרסום שלהם. אז האזוביון הדגול גדל קצת כמו הטורמוסים, אם שמתם לב, במישור החוף ובהר קטע בחרמון הנמוך, גם הוא צמח קלציפובי שלא אוהב גיר, ולכן אנחנו מוצאים אותו על קורקרי מישור החוף ועל אבן חול נובית בחלק התחתון של החרמון. ומשמאל המרווה הדגולה שנמצאת, איזושהי צמח נפוץ בארץ. אז הדגל הזה הוא בעצם תוספת פרסום. ממש תוספת פרסום כדי למשוך מאביקים בצורה יותר טובה. אז אם נאמר כמה מילים לסיום, סיימנו לדבר על הצמחים, אבל יש לנו עוד כמה דברים להזכיר. אז סיימנו את ההרצאה בעצם השישית בסדרת ההרצאות פרחי החודש, אבל במקביל אנחנו מריצים בימי האביב, בחודשי האביב, עוד סדרה אחת של הרצאות, שזה הרצאות צמחי ישראל, בעצם כל צמחי ישראל מדרום ועד צפון, בעשר הרצאות שונות, אז אנחנו אחרי הרצאת אילת וערבה והרצאת הנגב, ואפשר למצוא את ההקלטה שלהם בדף היוטיוב שלי, והשבוע, מחר בערב למעשה, בשעה 8:30, נדבר על צמחי מדבר יהודה ובקעת הירדן, אתם מוזמנים להצטרף, ואתם מוזמנים לערוץ איתנו בהמשך ההרצאות, וכמובן להצטרף לסיורים, אנחנו מוצאים בימים אלה במסגרת בית ספר שדה אופרה הרבה מאוד סיורי פריחה, חלקם בימי שישי וחלקם באמצע השבוע, אז אתם מוזמנים גם לשלוח לי הודעה בוואטסאפ אם אתם רוצים להתעדכן, וגם בדף הפייסבוק שלי, וזהו, תודה רבה לכולם. תודה רבה. היה מעניין מאוד. מאוד מעניין.